פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת אחרי מות קדושים, פרשיות מחוברות. היינו רוצים לעמוד היום בסייעתא דשמיא על הפסוק הראשון בפרשת אחרי מות. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בחולת אל הקודש מבית לפרוכת, אל פני הכפורת אשר על אהרון, ולא ימות, כי בענן אראה על הכפורת. רש"י הקדוש מעתיק בתחילת הפרשה, בפסוק הראשון, מעתיק רש"י את דברי התורת כהנים. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון, מה תלמוד לומר? מביא רש"י כאן בסוגריים, אין אנו יודעים מה נאמר לו בדיבור ראשון. מביא רש"י בסוגריים, לכאורה אין לנו פרטים מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. מה הוא אמר לו? היה כאן איזה דיבור. אם אתה רואה שמיד אחרי זה כתוב ויאמר השם אל משה דבר אל אהרון אחיך, סימן שקודם כל הוא דיבר משהו עם משה רבנו. אומר רש"י, מה הוא דיבר איתו? אין פה שום מקור מה דיבר איתו. אומר רש"י בסוגריים, אין אנו יודעים מה נאמר לו בדיבור ראשון. העתקה של רש"י זה דברי התורת כהנים, זה לא דברי רש"י, רש"י מעתיק מהתורת כהנים, וזה הנוסח שם, לא מופיע בסוגריים. אומר שם התורת כהנים, אין אנו יודעים מה נאמר לו בדיבור ראשון. אמר לו משהו, אין פרטים מה הוא אמר לו. היה רבי אלעזר בן עזריה מושלו משל. רבי אלעזר בן עזריה המשיל פה משל. למה המשל? לחולה שנכנס אצלו רופא, אמר לו אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב. בא אחר ואמר לו אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב, שלא תמות כדרך שמת פלוני. זה זרזו יותר מן הראשון. לכך נאמר אחרי מות שני בני אהרון. מביא פה התורת כהנים דברים של רבי אלעזר בן עזריה, שבעצם הקדוש ברוך הוא שלח כאן משל. לפני שהוא אמר לו שלא יבוא בחולת אל הקודש, הוא אמר לו תיזהר, אתה זוכר שני בני אהרון בקרבתם לפני השם, הנה בני אהרון התקרבו ומתו. רמז לו במשל, משל לאחד שנכנס אצל רופא, אז יש אחד אומר לו אל תאכל זה ואל תאכל זה, אבל לא נותן לו דוגמאות, אבל אל תאכל. כשהוא בא ונותן לו דוגמאות כדרך שמת פלוני, אז הוא אומר, נותן לו משל, המשל הוא לגמרי אחרת. טוב, מי שירצה קצת להתעמק במשל הזה, בנמשל הזה, יש פה רבי אליהו מזרחי, שאור החיים הקדוש מאוד מאוד מרחיב בו, כמה רופאים דיברו פה. אם היה רופא אחד או שניים, לכאורה אמירה שאתה קורא בהתחלה, משמע שהיו בסך הכל שני רופאים, אחד אמר לו, אל תשתה צונן ואל תשכב בתחב, והשני אמר לו, אל תשתה צונן ואל תשכב בתחב, שלא תמות כמו שמת פלוני. אז על פי זה משמע שהיו כאן שניים. משום מה רבי אליהו מזרחי מתעקש שהיו כאן שלושה רופאים. אחד אמר לו אל תאכל צונן, ואחד אמר לו אל תאכל צונן שלא תמות, והשלישי אמר לו אל תאכל צונן כדרך שמת פלוני. אז יש כאן שלושה ביאורים, שלושה רופאים, כל אחד אמר משהו, ומה המשמעות של זה, אם זה אחד או שניים או שלוש. אז בשביל זה צריך ללמוד את רבי אליהו מזרחי ואור החיים הקדוש כאן בפרשה, שמרחיב בדבר בהרחבה גדולה. אנחנו היינו רוצים לפתוח דבר ראשון, לפני שניכנס לעומק הדברים, ברעיון נפלא של הרב ניימן. הרב ניימן בספרו דרכי מוסר עומד על הערה נפלאה. הוא שואל, האם באמת צריך לומר לאהרון דוגמה, להביא לו משל, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב כדי שלא תמות כמו שמת פלוני? דוגמאות יש מה להביא, כשאתה מדבר עם אדם פשוט אתה מביא לו דוגמה,
אבל שאתה מדבר איתי על אהרון הכהן, אתה מדבר על אהרון הכהן, אתה מדבר על רמות רוחניות של אהרון הכהן, לאהרון הכהן צריך להביא דוגמאות. תיזהר שלא תעשה את זה כדר שלא תמות כמו שמת פלוני. זה דוגמה שאתה מביא לאדם פשוט, אדם רגיל מביא לו דוגמאות. ואם אתה רואה שהתורה הקדושה, כך מסביר רבי אלעזר בן עזריה, שהתורה הקדושה אומרת למשה רבינו אחרי מות שני בני אהרון, פירוש הדבר שצריך להזיר אותו כדרך שמת פלוני, מדובר גם באהרון הכהן. וזה הפלא הגדול, שגם אדם כמו אהרון הכהן, גם אדם כזה צריך לומר לו את הדברים האלה. אלה הדברים שאומר הרב ניימן בספר שלו, ומביא על זה את דברי הפסוק שמופיע בספר קהלת. אומר שלמה המלך בקהלת, כי גם לא ידע האדם את איתו כדגים הנאחזים במסודה רעה וכציפורים האחוזות בפח. שואל הרב ניימן, ומה היה קורה אם דוד המלך, אם שלמה המלך היה אומר דבר פשוט, כי לא ידע האדם את איתו. לא, בלי מביא לך לא דגים ולא ציפורים, האדם לא יודע. חז"ל אומרים שאפילו דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא שיגיד לו מתי הוא מסתלק מן העולם, ואמר לו לא, ישנם דברים שאני לא מגלה. אומרת הגמרא במסכת פסחים, ישנם דברים שמכוסים מבני אדם, זמן המיטה שלו מכוסה מבני אדם. אמר לו דוד המלך, לא ביקשתי את התאריך המדויק, תגיד לי באיזה יום בשבוע. אמר לו בסדר, יום בשבוע אני אגיד לך שבת. נו, שבת הוא כל השבוע, דבר ראשון הוא מבוטח שכל השבוע הוא לא מת, אז הוא יודע כבר שהוא מסודר כל השבוע. שבת, הוא מחזר, לא פסק פומה מגירסה כל השבת כולה. אבל בשביל מה שלמה המלך היה צריך להביא כדגים הנאחזים במסודה רעה? מה המשמעות של זה? שואל הרב ניימן. אומר הרב ניימן, פשוט מאוד, שלמה המלך לימד אותנו, כשאתה אומר למישהו כי לא ידע אדם את איתו, אז הוא אומר, בטח לא ידע אדם את איתו. אלה שלא זהירים ואוכלים הכל ולא שומרים ולא עושים ג'וגינג, אלה צריכים להיזהר, יכולים לעטוף את כיף לב, למות. אבל מי שעושה, אוכל חסה ואוכל גזר והולך ועושה ג'וגינג, וברוך השם הכל בסדר אצלו, אז הוא מסודר, הוא, אין לו מה, לפני 90 אין לו עם מי לדבר. הוא ברוך השם הולך כל יום 3 קילומטר והוא שומר את עצמו, אז בסדר. אלה שמה שכתוב עליהם כי לא ידע אדם את איתו, אז אתה מדבר על אלה שמסוכנים, אוכלים סוכר ומלח וקלציו וכל אלה, זה מסוכנים, אלה באמת לא יודעים מתי, יום אחד דום לב, טק, נגמר הסיפור. אבל למה אנחנו ברוך השם, אני הולך רץ כל יום 3 קילומטר, הולך עוד 4 וברוך השם, ואוכל גם גזר וחסה, נו ברוך השם, אז מה? אז לא מדובר עליי. אתה חייב לתת לו דוגמה דווקא מדגים. דגים לא משנה אם הם רצים, הם גם שחיינים טובים הדגים. עושים כל היום בבריכה ושוחים, ואף על פי כן, לא ידע האדם את איתו. אל תסמוך על שום דבר. לא ידע האדם את איתו, ובאותו רגע שאתה מביא לו דוגמה לדגים, אז הוא כבר מחליט למען. איך אמר פעם מישהו, איזה דג נמצא לך על שולחן בשבת? זה שפתח את הפה. אם הוא לא היה פותח את הפה, הוא לא היה אצלך עכשיו על השולחן. זה שהוא פתח את הפה, זה הסיבה שהוא אצלך כרגע על השולחן. כי לא ידע האדם את איתו כדגים הנאחזים במצודה עד רבה. אומר שלמה המלך, אני רוצה להביא לך דוגמה, שלא תגיד משהו ארטילאי. הנה דגים שוחים ברוך השם, דגים אוכלים רק דברים בריאים, הכל בסדר גמור, ואף על פי כן לא ידע את איתו. אלה הדברים שאומר הרב ניימן, רעיון נפלא ביותר, והוא מביא לזה המשך מדברי שערי תשובה באופן נפלא. בספר אוהל משה הוא מביא שם שרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, היה פעם בניחום אבלים, ושהוא בא לנחם אבלים, אז מישהו שם אמר, אתמול היא עוד הייתה בברית, שני שלה, אז אתמול, אתמול היא עוד הייתה בברית, תראה מה זה, וכבר היום היא לא פה. מישהו שם אמר, מבין האבלים או מבין המנחמים, אז אמר שלמה זלמן אוירבך, זה הפשט, כדגים הנאחזים הם סוד הרע, זה לא אתמול, זה עוד היום, לא אתמול. שני דגים שוחים ביחד, ואומר הדג לדגה, בעזרת השם, שבוע הבא יש לנו 30 לחתונה, אני אקח אותך בעזרת השם למסעדה. ואחרי רבע שעה הם במסעדה. הם שניהם במסעדה. לוקחים גם אותו וגם אותה למסעדה. הוא הבטיח להבטחה, אבל זה לא לקח הרבה זמן. כמה דקות, הם שניהם בתוך המסעדה, בלי שהתכוננו קודם. אומר שם זה המנהר מבח, זה לא אתמול הייתי בברית, היום, היום הלכו שני הדגים ביחד, והם לא יודעים שהם מתכננים תוכניות, הם כבר נמצאים בתוך הרשת עצמה. הם לא מרגישים. כותב הספר אוהל משה, איך הדייגים דגים, הם פורסים רשת, ואז זה שמים כמה פירורים של לחם, והדגים באים לשם, מבסוטים, אחד אומר לשני, וואו, איזה כיף פה, אומר פורד יוסף, נקננו למקום טוב, פה זרקו הרבה לחם, בטח מאפייה בסביבה.
הם אוכלים אוכלים, הם לא יודעים שמה שהם אוכלים עכשיו זה בעצם הכנה כדי לתפוס אותם. אומר הספר רואה משה אותו דבר. כשבן אדם מסתובב בעולם הזה, היצר מסובב לו כל מיני פירורים, שיתפוס ויהיה מבסוט ולא יהיה עסוק בנושא הזה שיכול להיות שהוא יתפס במצוד הרע. כי אם אדם באמת היה חושב כל הזמן שלא ידע אדם את איתו, אז הוא מנצל כל רגע לנסות, לתפוס עוד מצוות, כמו שנאמר, היה על מקווה אילול אדם יחטוב ואכול, חטוב ואכול. זכורני שלפני שנים זכיתי להיכנס אל מרן הרב שטיימן שליטה, בערב ראש השנה, הוא ישב עם מחזור, מחזור, הסתכל שם במחזור, איזה ביורים שם בתוכו, ואז הוא שואל אותי, תגיד לי, מה איך אתה מבין את הפשט בנתן התוקף? הוא שואל אותי, נתן התוקף. אמרת לו, מה כל כך קשה נתן התוקף? נתן התוקף זה דבר מאוד קל להבין. הוא אומר, תראה, אדם יסודו מאפר, וסופו לאפר, בנפשו יביא לחמו, משול כחרס הנשבר, כחציר יבש, כציץ נובל, כצל עובר, כענן קלה, כרוח נושבת, כאבק פורח, כחלום יעוף. הוא אומר, תגיד, כמה דוגמאות? אתה רוצה להגיד, הכל זורן, הכל נגמר. תגיד דבר אחד, כחלום יעוף. נגמר, מה זה? כמה זמן לוקח חלום? שנייה, שתי דקות, אני לא יודע כמה זמן, סטטיסטיקות, דקה, נגמר, כחלום יעוף, כצל עובר. כצל עובר, אתה יודע, הלכת לפני העמוד, לפני המנורה ברחוב, היית צל גדול. עברת את המנורה, הצל כבר מאחור, אז החיים שלך כמו צל. לא, זה גם כמו חציר. חציר? איפה יש חציר? חציר יש ברפת, בחפץ חיים, שם יש חציר. כמו חציר, לא רק כמו חרס. מה כל הדוגמאות? תגיד שזה עובר, שלום על ישראל. אמר לי הרב שטיימן, תראה מה הולך כאן. רבי אמנון ממגנצה בא ואומר, אני אביא לך כל מיני דוגמאות. למה? תגיד לאחד, החיים כמו חלום. הוא בחיים לא חולם חלומות. הוא אומר, הוא לא יודע מה זה חיים כמו חלום, הוא הפעם לא חולם. יש אנשים שכל לילה חולמים 3-4 חלומות, אין להם בעיה. בא אחד פעם לרב, אומר, כבוד הרב, אבא שלי מגיע אליי 3 פעמים בלילה. 3 פעמים בלילה הוא מגיע. אמר לו הרב, תישן פחות, הוא יבוא פחות. אתה יושן הרבה, אז הוא בא לבקר אותך, תישן פחות. יש אחד, כחלום יעוף. הוא לא יודע מה זה חלום. מצד שני, הוא נמצא ברפת, הוא יודע באחד, הוא יודע מה זה חציר. אתה אומר, שדבר חציר. אחד לא יודע גם מה זה חציר וגם מה לא חלום, אבל הוא לפחות יודע מה זה כחרס. אחד לא יודע מה זה חרס, כי אצלו בבית זה רק, יש לו חד פעמי, אין לו שום דבר מחרס. יש לו צלחות חד פעמי, כוסות חד פעמי, הוא מהחתונה קיבל סרוויס של חד פעמי. הוא לא יודע שום דבר, זה יותר קשה לשטוף, אבל לפחות זה לא נשבר. אז יש לו רב חד פעמי, נו בסדר גמור, תגיד לו, זה חרס הנשבר. הוא לא יודע מה זה חרס הנשבר. פעם אחרונה שהוא שבר זה כוס תחת החופה, זה הדבר האחרון שהוא שבר. חוץ מזה הוא לא יודע שום דבר, פיין. תגיד לו חרס הנשבר, הוא לא יודע. אבל תגיד לו למשל, רוח נושבת, הוא אומר, כן, זה רוח נושבת, זה הוא יודע. כל אחד ואחד עם הדברים שלו. לכן בא רבי אמנון ממגנצה, והביא כל כך הרבה דוגמאות, רק כדי אולי לעורר מישהו. אומר השל"ה הקדוש, אנחנו אוטוטוט מתקרבים כבר לראש השנה, אצל הספרדים עוד 4 חודשים כבר מתחילים סליחות. אז ממילא, מתקרבים לראש השנה, בראש השנה כתוב שאוכלים ראש של דג, ראש של דג, ואומרים שנהיה לראש ולא לזנב. כמה אנשים כבר 50 שנה אוכלים ראש של דג ונשארו זנב? לא קרה להם שום דבר, כל שנה אומרים שנהיה לראש ולא לזנב. מה אוכלים? אוכלים רימונים, ואומרו שירבו זכויותינו כרימון. מה אתה חושב אם תאכל ארגז רימונים? יהיה לך הרבה זכויות? שום דבר, תלמד משנה אחת, יהיה לך כמו משטח של רימונים. לא צריך, מה זה ירבו זכויותינו כרימון? כותב השל"ה הקדוש, דבר נורא. כל הסימנים שעושים בליל הסדר, כל הסימנים, נועד לעורר את האדם לפני ראש השנה. למה? אתה נמצא בליל הסדר, 9 בערב. אתה אוכל עכשיו, אוכל רוביה, אוכל סילקה, תגזור עלינו גזרות טובות, אוכל גזר. בטוח, אמרת, תגזור עלינו גזרות טובות, אתה מסודר. אומר השל"ה הקדוש, כל סימני ליל ראש השנה, לעורר את האדם מתשובה. למה? יאכל את הדג. ויאמר שנהיה לראש ולא לזנב, ואתה יודע מה יחשוב? למה שמים לו את הראש? כי אתה יודע איך תופסים את הדג? איך תופסים אותו? מהראש. ככה תופסים אותו. הוא פתח את הפה, ולכן הוא פה על הצלחת. לומר לו שלא ידע האדם את איתו כדגים הנחזים במצודה רע. לכן אתה אומר את הראש. זה מה שמונח. רימונים שירבו זכויותינו כרימון. אתה חושב שאם תאכל ארגז רימונים, אין לך זכויות? אלא מה? הירבו אומר, ירבו זכויותינו כרימון, ואתה אומר רגע אחד, באמת, אוטוטוט הולכים לחתום אותך בראש השנה, עכשיו 9 בערב, בעזרת השם עוד 9 שעות, בשעה 6 בבוקר הנץ החמה, אתה עומד לדין, יש לך מספיק זכויות?
אתה יושב חושב בליל הסדר, אומר, רגע, איך אני עכשיו מייצר זכויות? איך אני מייצר? מה אתה אומר? ריבונו שלום, אני מקבל על עצמי שבעזרת השם, החל מצום גדליה, ואתחיל ללמוד עכשיו מסכת קידושין בדף היומי, אני מצטרף למסכת קידושין בלי נדר, כל יום, כל השנה הקרובה. מיד אומר השלה הקדוש, מצטרף לו לסל הזכויות, שעה ביום, כפול כמה שורות של גמרא, כל מילה של גמרא שקול כנגד תרי"ג מצוות, עושים חשבון שבת, שעה בשבת כפול 1,000 שעות ביום חול, בבת אחת אתה מכניס מיליארד זכויות ליום הדין בקבלה אחת. מי אמר לך שזה מצטרף כבר עכשיו? אומר השלה הקדוש, כתוב בקורבן פסח, משה רבינו מדבר איתם, ומה כתוב בפסוק? וילכו ויעשו. מה זה וילכו ויעשו? עוד לא עשו שום דבר, הוא רק דיבר איתם. אומר רש"י, כיוון שקיבלו על עצמם לעשות, מעלה למה כתוב, כאילו עשו, זהו, אז זה נחשב לך בחשבון. יוצא שמה שכתוב כאן זה בא לעורר אותנו, לעורר אותנו לתשובה. אומר הספר דרכי מוסר לרב ניימן, תדע לך שהפלא הגדול שגם אצל אהרון הכהן היה צורך לעורר אותו במה? ולומר לו אחרי מות שני בני אהרון, כמו שמביא כאן רבי לזר בן עזריה במדרש, תיזהר לך, הדיר אותו הרופא, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב, כדרך שמת פלוני, או את הפלוני הזה אתה מכיר, ברגע שהוא אומר לך את זה, זה הדבר עצמו שמעורר, וגם אהרון הכהן היה צריך לעורר אותו בעניין הזה. טוב, אלה הדברים שאומר הרב ניימן, דבר נפלא. לפתיחת השיעור, אני רוצה ברשותכם להיכנס קצת יותר בפנים. אור החיים הקדוש, בתחילת הפרשה יש לו 5 שאלות. זה על הפתיח. צריך לדעת מה נאמר לו בדיבור זה. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון. מה הוא אמר לו? ב', לאיזה עניין ישמיענו הכתוב, היות דיבור זה אחרי מות, מה לי אחר, מה לי קודם? מה אכפת לך מתי הוא דיבר איתו? למה זה משנה? הדיבור הזה בא כתוצאה ממות בני אהרון? אם היית אומר לי שהוא הזהיר אותו על משהו ספציפי שכתוב למות בני אהרון, אני מבין, אבל לא כתוב פה מה הוא אמר. אז מה אכפת לך אם הוא דיבר איתו לפני או דיבר איתו אחרי? למה זה משנה בדיוק? 2, מה הוא צריך לומר בקורבתם לפני השם? מה זה קורבתם לפני השם? תפתח את הפרשה בפרשה שמיני, מה כתוב שם, למה הם מתו? כתוב שמה, בהקריבם אש זרה לפני השם. אז למה כאן כתוב בקורבתם לפני השם? תכתוב שם במפורש. אתה רוצה לדעת אם להודיע שמתו בשביל שנתקרבו לפני השם, הלא כבר הודיע הדבר במקומו. כתוב בפסוק, ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. אז מה אתה אומר פה שהציבה שהם מתו בקרובתם לפני השם? כתוב, בהקריבם אש זרה, תכתוב גם כאן, אחרי מות שני בני אהרון, שהקריבו אש זרה לפני השם. מה זה בקרובתם לפני השם? שאלה נוספת הוא שואל, אני לא מבין, מה כתוב לנו כאן, אחרי מות שני בני אהרון, בקרובתם לפני השם וימותו? כבר כתוב פעם אחת שהם מתו. היה פעם עוד פעם מוות. כתוב אחרי מות שני בני אהרון. מה זה מות שני בני אהרון? מתו. אז מה אתה כותב לי וימותו? אתה אומר, וידבר השם אל משה, אחרי מות שני בני אהרון, בקורבתם לפני השם. זהו, כבר אמור לך אחרי מות, הוא כבר מתו. מה אתה אומר, עוד פעם וימותו? היה עוד פעם מוות? מתו ועוד פעם, בבחירות יש את זה הרבה. מתים וחוזרים בחזרה ושוב פעם חוזרים. אבל ככה, מתו פעם אחת, מה צריך לחזור כל פעם, עוד פעם נגמר. שאלה האחרונה הוא שואל, מה זה וימותו? בקורבתם לפני השם מתו. מה זה וימותו? אלה 5 השאלות של אור החיים הקדוש בפתיחת הפרשה. ואור החיים הקדוש עונה תשובה, והתשובה שלו היא נפלאה, והיא בניין נפלא לכל הבנת הפרשה. כותב אור החיים הקדוש, ונראה שכוונת הכתוב היא שבא הקדוש ברוך הוא להזהיר את משה, שלא יחשוב בדעתו, כי לצד שהוא יותר קרוב למלכות שמיים, ובכל ביתו של המקום נאמנו, יכול להיכנס אל הקודש פנימה. אומר אור החיים הקדוש, הפסוק הראשון מדבר עם משה. זה לא דיבור הקדמה לקראת הדיבור לאהרון, זה דיבור למשה. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. מה הוא אמר? אומר אור החיים הקדוש, אמר לו, הוא בא להזהיר אותו, שלא יחשוב בדעתו, כי לצד שהוא יותר קרוב למלכות שמיים, ובכל ביתו של הקדוש ברוך הוא נאמנו, יכולו להיכנס אל הקודש פנימה. פירוש הדבר, בן אדם שמסתובב עם יהודי גדול, סובב אותו, סועד אותו, הוא מרשה לעצמו דברים שבן אדם אחר לא היה מעיז בחיים לעשות. למה?
הוא, אנחנו אומרים, על השפה שלנו, הוא בן בית, הוא קרוב, ובאותו רשע הוא קרוב, אז הוא מרגיש שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. רבותיי, חז"ל אומרים, אם בן אדם מקורב לצדיק, אומרת הגמרא, כל זמן שהוא רק שומע ממנו שיעורים, כל זמן שהוא רק שומע ממנו דברי תורה, כל זמן שהוא רק מתפלל איתו, אז הוא מחשיב אותו בעולמות. אומרת הגמרא, אכל ושתה עמו, אז מה קורה? אומרת הגמרא, כבר יש ירידה בלחץ. למה? כי עד עכשיו ראית אותו, מה שנקרא, רק ברוחניות. פתאום אתה אומר, תראה, הוא גם אוכל. הוא אוכל גם בורקס. חשבתי שאם הוא כבר אוכל, אז זה משהו ככה. מה שנקרא בקטנה. מה? כן, משהו כזה קטן. אבל אני רואה שהוא, ברוך השם, גם אוכל. ואוכל, ואוכל טוב ברוך השם. לא אומר פרילי, אבל אני רואה הבן אדם אוכל. ולא רק שהוא אוכל, אם ראית אותו עם פיג'מה, תשמע, הוא גם יושן? לא להאמין, הוא גם יושן. חשבתי מה שנקרא על הספסל ככה, כפוף. ממש עולה על המיטה? לא חשבתי. ככל שאתה מתקרב אליו בגשמיות, מה קורה? הערך יורד. אומר עם חז"ל, כשאתה נמצא איתו למעלה, ואתה רואה אותו רק ברוחניות, הוא אומר, זהו, תשמע, הרבא שלך אוכל משהו? אומר, הרבא שלי לא. הוא יכול לטעום. טעום. תראית, הרבא שלך יושן, בחיים שלי לא ראיתי אותו יושן. יכול להיות, הוא נמנם קצת, אבל ישון. אם אתה כבר רואה אותו גם אוכל וגם יושן, מה נהיה התוצאה? אז לא בסדר, אז אני והוא, אני אוכל, נכון, אני אוכל הרבה יותר. אני יושן, נכון, אני יושן הרבה יותר, גם הוא יושן. אז זה כבר, אתה הופך להיות, אלא מה? הוא אוכל ויושן ויודע ללמוד. אז בשני דברים אני והוא אותו דבר. רק בלימוד לא, נו, אז יש לי עוד דבר להתקרב אליו. בשניים אני בטוח כמוהו. לאכול אני אוכל, גם הוא אוכל. לישון אני יושן, גם הוא יושן. איפה ההבדל? בלימוד, אז יש לי עוד קצת, שני שליש אני איתו. בשליש האחרון אני עוד צריך לתקן. פירוש הדבר, ככל שהאדם מכיר יותר טוב, מתקרב יותר, מה נהיית התוצאה? יורד הערך. אומר לנו כאן אור החיים הקדוש, בלי הדוגמה, אומר אור החיים הקדוש, דע לך, שמשה רבינו בא כתוב להזהיר אותו. למה להזהיר אותו? כיוון שאין יותר קרוב ממשה רבינו. כי מוישה רבינו עליו נאמר בפסוק, בכל ביתי נאמנו. אומר אור החיים הקדוש, יכול משה רבינו לחשוב שמה? לצד שהוא יותר קרוב למלכות שמיים, ובכל ביתו של מקום נאמנו, יכול להיכנס אל הקודש פנימה? הוא הרי בן בית, הוא הרי נאמן הבית, ובכל מקום יכול להיכנס? יגיד משה רבינו, לא, הציווי הזה שאל יבוא בחולת אל הקודש, נאמר לארון הכהן, אגם שיצב השם על אהרון, לא יתחייב הדבר שגם משה בכלל. למה משה לא? כי גדול משה דכתיב, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה ולאהרון? מה הוא אמר לאהרון ומרים? אם יהיה נביאכם וכולי, לא כן עבדי משה, פה אל פה אדבר בו, מראה ולא בחידות. מה, אתה יכול להשוות את עצמך למשה רבינו? נכון נביא, נכון אהרון, נכון משה. משה רבינו הפקלריה מרים, המהירה. אתם יכולים להשוות את עצמם אליו? ועליו אומר הפסוק, לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמנו. אומר החיים הקדוש, יוצא שמשה רבינו מרגיש מאוד קרוב. אם הוא מרגיש שהוא מאוד קרוב, אז מה צריך לעשות איתו? על כן דיבר השם אל משה, והוא אמרו, וידבר השם אל משה, פירוש אליו בא המצווה, ואמר לו, סמוך למיטת שני בני אהרון, דיבור זה בקרבתם לפני השם וימותו. פירוש, אגם היותם בני אהרון, תראה מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה יודע את מי לקחתי? לקחתי את בני אהרון, אתה יודע מי זה בני אהרון? בקרובה יקדש, לא לקחתי לא אותך ולא את אהרון הכהן. את מי לקחתי? את נדב ואביהו, הם הקרובים שלי. איך אני לוקח אותם? אתה יודע למה לקחתי אותם? ללמד אותך שאין רחמים בדבר הזה. שלא תגיד, אני יכול להתקרב, אני יכול להרגיש איימיש, אני יכול להרגיש בן בית. לא, אין דבר כזה. לכן אמרתי לך, לקחתי אותם, את נדב ואביהו, למה? בקרבתם לפני השם וימותו, פירוש, אגם היותם בני אהרון, ובתוספת היותם קרובים לפניי, כמו שנאמר בקרובה יקדש, אף על פי כן לא חמל עליהם וימותו. אומר הקדוש ברוך הוא, לא ריחמתי עליהם, לא ריחמתי עליהם והם מתו, למה? כי התקרבו יותר מדי.
אומר אור החיים הקדוש, למדת שלא יועיל להיות האדם כל כך קרוב להשם, כדי שיפרוץ גדר להיכנס לקודש פנימה. שלא תחשוב, הנה אני קרוב לקדוש ברוך הוא, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אני מספיק קרוב אליו, יכול להיכנס פנימה. מזהיר הקדוש ברוך הוא את משה רבינו, אחרי נדב אביהו. וידבר השם אל משה דיבור אליו, משה, אתה הכי קרוב אליי, אבל תדע לך, בנושא הזה של להתקרב קרוב אליי, תדע לך, מתו שני בני אהרון בגלל הדבר הזה. עד כאן אור החיים הקדוש בקטע הראשון. בא אור החיים הקדוש בהמשך, ואומר תירוץ נוסף. אומר אור החיים הקדוש, וכאן גילה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, למה מתו נדב ואביהו? אומר אור החיים הקדוש, דיבר השם למשה, דרך מיתתם, שהייתה זה הדרך, בקרבתם לפני השם, פירוש, שנתקרבו לפני אור העליון, בחיבת הקודש, ובזה מתו, והוא סוד הנשיקה, שבמתים הצדיקים, והנה הם שווים למיתת כל הצדיקים, אלא שההפרש הוא, שצדיקים הנשיקה מתקרבת להם, ואילו הם נתקרבו אליה. והוא אמרו בקרבתם לפני השם, ואומר וימותו בתוספת וב, רמז הכתוב, הפלאת חיבת הצדיקים, שהגם שהיו מרגישים בחיבתם, לא מנעו מלקרוב לדבקות, נעימות, ערבות, ידידות, חביבות, חשיקות, מתיקות, עד כלות נפשם מהם והבן. אומר אור החיים הקדוש, הם ידעו שהם מתים. הם ידעו, ההבדל הוא יחיד, שבמיתת נשיקה הקדוש ברוך הוא מגיע אל הנפטר, מתקרב אליו, ואז הנשמה נדבקת אל השכינה. הם בקרבתם לפני השם, הם התקרבו אל השכינה. זה היה ההבדל ביניהם. פירוש הדבר, בא הקדוש ברוך הוא וגילה למשה רבינו, אתה יודע איך הם נפטרו נדב ואביהו? נדב ואביהו נפטרו כי הם התקרבו אליי. הם התקרבו, זה לא מיתת נשיקה שאני מתקרב, הם התקרבו אליי ובזה הם מתו. עד כאן דבריו הנפלאים של אור החיים הקדוש. רבותיי, שאל אותי מישהו, שאלה, תגיד, מותר לעשות את זה? מותר לעשות את זה? אם אני, יש לי עכשיו שם קדוש, יש לי שם קדוש נגיד, שאני אומר, שמע, אתה אומר את זה, אתה מתדבק בשכינה ומת. אני רוצה לשאול פה מישהו מהנוכחים, מישהו מוכן להתנדב? אבל אני שואל פה, מישהו מוכן לעשות את זה? אף אחד לא. אני אתן לך שם, אתה אומר אותו, במקום שתחכה למיטת נשיקה, אתה נדבק בשכינה. הולך? אנחנו אומר, לא, אני אתן את זה לחמותי. רבותיי, אז איך הם עושים את זה? איך הם עושים את זה? איך הם אומרים שהם ונדבקים בשכינה? איך הם עושים את זה? מה התשובה? התשובה היא שאנחנו לא מבינים מה זה להידבק בקדוש ברוך הוא. למה? כי אנחנו לא מבינים. אנחנו לא נמצאים בזה, לא חיים את זה, לא מבינים את זה, ואנחנו יודעים רק דבר אחד. ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, אני נדבק בו פה. נכנס, לומד תורה, לא מכיר משהו אחר. אבל רבותיי, הזכירו פה דבר נכון. בית שני, לא צדיקים גדולים, בית שני, שילמו כסף כדי להיות כהנים גדולים, ארבעה כהנים גדולים היו ראויים, שמעון הצדיק 40 שנה, רבי יוחנן כהן גדול 80 שנה, רבי לזר בן חרסום ורבי ישמעאל בן פאבי, ביחד כל שניהם ביחד, שליש מהשנים בבית שני הם כיהנו. כמה שנים? 141 שנה. 80, 40, 10 ו-11. מה נשאר? 279 כהנים, 279 שנים, על 296 כהנים. פירוש הדבר, שכמה מתו? כל שנה אחד לפחות. לפחות. זה 279 כהנים, אבל יש 296 כהנים. זאת אומרת שיש כהנים שאפילו לא היו שם חצי שנה, וכבר לא היו. והם שילמו כסף כדי להיכנס פנימה, ומה לחוות? את מה לחוות? להקטיר קטורת לפני ולפנים. לקחת קו ומחתה, נכנסים בקודש הקודשים, כשעושים את זה מה עושים? מתים על המקום. צריכים למשוך אותם.
יוצא יום כיפור, רמקול. הלווייתו של הכהן הגדול, רבי שעיה הכהן, תצא בשעה 10 משמגר. כל מוצאי יום כיפור יש לוויה של הכהן הגדול. כל יום כיפור. תגיד, אתה יודע שאתה מת? אתה יודע שאתה מת? אתה הוכנס לקרקטורת? מה קרה לך? מה הוא אומר? אתה יודע מה זה להקטיר קטורת? אתה יודע מה זה להיכנס לפני ולפנים? להקטיר קטורת? יש לך בכלל מושגים מה זה? פירוש הדבר שאנחנו לא מבינים. שאתה אומר כך, אני אומר לך שם, אתה תדבק בשכינה. אומר, לא רוצה. לא רוצה להידבק בשכינה, רוצה לקיים ואתם הדבקים מהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום פה. יש לי זמן, בגיל 111, אני מוכן להידבק עם מי שאתה רוצה. כרגע אני רוצה פה. אז מה הם עושים? הם היו אנשים לא שפויים? כותב הנציב מוולוז'ין, לא הבאתי אותו איתי, אבל תסתכלו בנציב פרשס קוירח. אומר הנציב, 250 איש. אומר להם ראשו, שרבינו לקחת מחתות. לקחת מחתות. ומה לעשות עם המחתות? לשים עליהם אש, אמא, וזהו. אומר מה שרבינו, אבל תדע לך. אתה יודע מי יוצא משם? אחד. כולם מתים. משה רבינו עוד אף פעם לא פספס. אף פעם לא. כל מה שהוא אמר התקיים. אומר רבותיי, כולכם מתים. זה לא אולי. אחד יוצא חי. בשלם הקורח, יכל לומר, אולי זה אני. למה? כי הוא ראה ברוח הקודש שיצא ממנו שמואל הנביא. אז אולי בעזרת השם עוד יזכה לבן שקוראים לו שמואל. זה שזה יצא מהבן שלו ושמואל הנביא יהיה נכד, זה הוא לא יהיה לבטאתו. אלא מה? הוא בעזרת השם יהיה לו עוד ילד ויהיה לו שמואל הנביא. אבל זה שזה יהיה נכד שלו, זה הוא לא יהיה לבטאתו. אז נגיד אינו התעתו, הייתה לו הטעיה של עין, הבנתי. אבל אתה מדבר פה על 250 ראשי סנהדראות. אומר להם משה רבנו, רבותיי, אחד מכם לא חוזר הביתה. תגידו יפה שלום לאישה, לכו לעורך דין, תכינו צוואה, נגמר הסיפור, אף אחד לא חוזר הביתה. אומרים האנשים, אנחנו מוכנים ללכת, להקטיר קטורת, ולהביא את הקטורת פנימה, בשביל מה? כדי לזכות פעם בחיים להקטיר קטורת, אומר הנתיב מוולוז'ין. יש לך מושג מה זה? אנשים מוכנים למות כדי להגיע להרגשה הזאת. מה? מה? אני אין לי יודע, אני לא יודע, אני רק יודע דבר אחד, שאנשים מוכנים לשלם על זה בחיים. אני לא יודע. אם הייתי שם, הייתי אומר לך מה זה, אני אפילו לא כהן. במה? לא, לא בכתובים, לא. הרגשה של הקטרה קטורת. להרגיש קרבת אלוקים, וידעו שמקטירים את הקטורת, נדבקים בשכינה. הקטרה קטורת. זה הדבר המיוחד, מה? שמה? מי? הכהן, איזה? הכהן הגדול אתה מדבר? הבית שני? כולם מתו. כל אחד שנכנס... מה, מה? מה זאת אומרת? בשנה הראשונה מת, הוא לא ידע. השני מת בשנה השנייה, הוא לא ידע. שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, 10 כהנים כל שנה מתו, ה-11 נכנס, בשמה הוא נכנס? אתה רואה, כולם מתו. אומר השם, כל מוצאי שבת היה לוויה. כל מוצאי ראש שנה. נו, אז מה, בשמה אתה נכנס? מה התשובה? להקטיר קטורת. פירוש הדבר שאנחנו לא מבינים מה זה בכלל. אני רוצה ברשותכם להקריא לכם ספר שנקרא כלי חמדה. זה קצת ינגיש לנו את העניין, זה קצת יבאר לנו את העניין. רבותיי, בוא נלמד פסוקים במעמד הר סיני. פסוקים במעמד הר סיני. אומרת התורה, פרק י"ט, פסוק י"ב. והגבלת את העם סביב לאמור, ישמרו לכם, עלות בהר ונגוע בקצהו. כל הנוגע בהר, מות יומן. אומר רש"י, הגבלת, עשה להם תחומים לסימן, שלא יתקרבו מן הגבול והלאה. מה קוראים לזה בעברית? תתחום את השטח. גדר. גדר סביב, שים, אני יודע, כזה סיליקון כתוב על זה. משטרה, תסגור, לא עוברים פה. סגור, בראבו. פסוק פרק י"ט, פסוק כ"א. ויאמר אל משה, רד העד בעם, פן יהרסו אל השם לראות, ונפל מנוריו. אומר כזו ברוך הוא, שם את התחומים, אבל דבר איתם חוץ מזה מהתחומים. למה? אני מכיר את היהודים. שמו להם גדר, הם יבדקו תמיד אם זה פעיל הגדר הזה או לא. יהודים, אתה אומר להם צבע טרי, הוא תמיד בודק אם זה טרי. אתה לא מאמין לשלט? אולי זה כבר השלט, הוא כבר יבש. אז סתם חבל להכשיל את הציבור. בוא נוריד. נו, אומר כזו ברוך הוא למשה, לך ירד אל העם,
ועד בהם, פן ירסו אל השם לראות ונפל מנורא, ואומר רשי, פן ירסו שלא ירסו את מצבם על ידי תאוותם אל השם לראות וימותו. אומר משה לקדוש ברוך הוא, ויאמר משה אל השם, פרק י"ט פסוק כ"ג, לא יוכל העם לעלות אל הר סיני, כי אתה עדות בנו לאמור, אגבל את ההר וקידשתו. משה רבנו, איך יענו? אמרת להם לא! אמרת להם לא, כבר לפני שלושה ימים, הם לא יעלו! אמרת לא! סודר, אומר רשי, אני צריך להעיד בהם פעם נוספת, שהרי מותנים ועומדים כבר לפני שלושה ימים, ולא יכלו לעלות, בגלל שאין להם רשות. אמרת להם לא, אז הם לא יעלו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, בבקשה, פסוק הבא. לך רד, תרד עוד פעם, ועלית אתה ואהרון עם רח והכהנים והעם, אל ירצו אל השם לראות, פן יפרוץ בהם. אומר רשי, רד ועד בהם שנית, שמזרזים את האדם קודם מעשה, וחוזרים ומזרזים אותם בשעת מעשה. תגיד, כמה פעמים שמו גדרות, הזהירו אותם. משה רבינו אומר, רבנו שלם, הם לא יעלו. אני אומר, רבנו שלם, הזהרת אותם, אמרת למתים. הם הבינו את המסר, הבינו שמתים. לא צריך עוד פעם. שמתי גדרות, אמרתי, די, לא ילכו. לפני שיום מתחיל מעמד הר סיני, רואה את הקדוש ברוך הוא עוד פעם, אומר, תגיד להם עוד פעם. למה? כי פעם אמרת, זה היה לפני שלושה ימים. עכשיו הולך להיות אוטוטוט. אולי מישהו שכח ואומר, די, עבר הזמן כבר, הבטריה נגמרה, עכשיו אפשר לטפס. לא, תגיד להם עוד פעם. אומר הספר כליכם דוסו פרשת בשלח. רבותיי, תשמעו מה אומר. אני מקריא לכם את הדברים. חשקת השיקור ליין אינו מגיע לאחד מן רבבות לחשקת בני ישראל על מעלות רוחניות. שיקור, יין. אתה יודע מה זה שיקור ליין? פה, היום בארץ ישראל כל כך הרבה שיקורים, אבל מסומם לסמים, אתה יודע מה זה? ראית אותו בקריץ שהוא לא משיג את המנה שלו? מסומם! שיקור! אחד מיני רבבות לחשקת בני ישראל למעלות רוחניות. והם כמהים להשיג עוד דרגה ועוד דרגה, על מנת להשיג יותר ויותר בדבקות באור העליון. וההגבלה עליה נצטוו לבל יעלו ההרה, נחשבה להם לניסיון ולדבר כמעט בלתי אפשרי, כי זה הפך מציאותם ושאיפותיהם הרוחניות. להגיד להם לא לעלות את ההר, כמו דבר בלתי מציאותי, בלתי אפשרי. ולא עוד, אלא שמזה שהיו מוכנים לעלות אל ההר, היה צורך להגביל את העם, פן ימותו. משמע שהיו מוכנים למות במדבר סיני בחושבם, שכדאי למסור את חייהם כשהשכר שהוא מקבל דבקות בקדוש ברוך הוא. כדאי למות, העיקר נדבקים בקדוש ברוך הוא. זה השכר. זה היה המושגים של אותו דור. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם קצת להסביר דבר נפלא. רבותיי, משה רבינו עומד להעלות להר סיני, למעמד הר סיני. אומרת התורה, נקרא את הדברים מתוך גמרא, הגמרא מפורסמת מאוד, נמצאת במסכת יומא דף ד', עמוד א', בהמשך של עמוד ב'. משה עלה בענן ונתכסה בענן ונתקדש בענן כדי לקבל תורה לישראל בקדושה, שנאמר וישכון כבוד השם על הר סיני ויחסהו הענן ששת ימים. למי הוא כיסה? למשה. ויקרא אל משה ביום השביעי לקבול שער תורה. רבי נתן אומר, לא בא כתוב, בשביל מה הוא כיסה אותו שישה ימים בענן? בשביל מה? רבי נתן אומר, לא בא כתוב אלא למרק אכילה ושתייה שבמאב. רבותיי, כמה זמן לוקח למרק אכילה ושתייה שבמאב? כמה זמן לוקח? מישהו צריך לבטל את ה... פעילות מאיים שלו בגלל בדיקה מסוימת. כמה זמן לוקח לו לבטל את הפעילות מאיים? כמה? 5 שעות, 6 שעות, 7 שעות, כדורים, משהו, בולעים משהו, וגמרנו, הכל מתנקה, הכל מוכן לבדיקה. 6 ימים צריך לחסות אותו ענן כדי למרק אכילה ושתייה שבמאב? אומרת הגמרא, ולסומו כמלאכי השרת. הופכים אותו להיות מלאך. אחרי זה, אחרי 6 ימים, הוא מגיע לשמיים כבר, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי 40 יום. הלאה.
רבי מתיה בן חרש אומר, לא בא כתוב אלא לאיים עליו. שמעתם? לא בא כתוב אלא, שמעתם? לאיים עליו. על מי לאיים? על משה רבנו. לאיים על משה רבנו. שמה? שתהה התורה ניתנת באימה, בעירה ובזהה. שמעת? על מי צריכים לאיים? על משה רבנו. למה אתה צריך לאיים עליו? משה רבנו בפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא קרא לו בסנה. בפעם הראשונה. מה עשה משה רבנו? קרא לו משה משה. מה הוא עשה? ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים. מיד שהוא שמע, מיד הוא הסתיר. אז הוא לא מסתכל ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. הוא מסתיר את הפנים שלו. הולכים לעמוד להר סיני. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מכסה אותו בענן שישה ימים, אומרת הגמרא. רבי מתיה בן חרש אומר, לאיים עליו. אומר רשי, למה צריך לאיים עליו? מסביר רשי, אתה יודע למה לאיים עליו? להבדילו מבני אדם, שתחול עליו אימה, ביותו לבדו, יבין וישים לבדו, להיכנס למחנה שכינה באימה. עם מי אתה צריך להכניס במחנה שכינה באימה? את מי אתה צריך להפחיד? משה רבינו? אדון כל הנביאים צריך להפחיד אותו כדי להיכנס באימה ובעירה? כן. אומר רש"י, להבדילו מבני אדם. מאיזה בני אדם? מבני אדם שחז"ל אומרים שבמעמד הר סיני הגיעו למצב של אדם הראשון לפני החטא. אני אמרתי, אלוקים אתם ובני עליון כולכם. להבדילו מהאדם הראשון. נמצא כאן עם שהגיע למצב של אדם הראשון לפני החטא, וצריכים לאיים עליו. למה? להפרידו מבני אדם. איזה בני אדם? בני אדם שהיו כמצב של אדם הראשון לפני החטא. מותי להפחיד את משה רבינו? לאיים על משה רבינו? מה כתוב כאן? רבותיי, כתוב כאן יסוד נפלא. היסוד שכותב אור החיים הקדוש, שבן אדם מסתובב ונעשה בן בית, יש חשש גדול, שמה? הוא מרגיש את עצמו, מרגיש קרבת אלוקים גדולה, כבר אין לו פחד. רבותיי, אומרים חז"ל, בעולם הבא, לא פה, בעולם הבא, בשיא השיאים שיכול להיות השכר, העידון הגדול, הכי גדול שניתן לנשמה, אומרת התורה בפרשת בחוקותיי, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוקים, ואתם תהיו לי לעם. אומר רש"י, נאמר בתורת כהנים, אטייל עמכם בגן עדן כאחד מכם, ולא תהיו מזדעזעים ממני. קדוש ברוך הוא לוקח אותנו יד ביד ואומר, בואו, הולכים לטיול בגן עדן. כותב היד רמה, אין תענוג יותר גדול מזה בכל העולמות, העידון הכי גדול מכל העידונים, ללכת לטייל עם הקדוש ברוך הוא בגן עדן. אתה יודע למי יבטיח הקדוש ברוך הוא את זה? אמר הקדוש ברוך הוא לירובעם בן נבט, חזור בך ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. הטיול הכי גדול, השכר הכי גדול שיש, נטייל בגן עדן. נו, ניפגש שם. הרב, אין לנו אלא כמה שכתוב. שנזכה בזה בעזרת השם. נזכה, אני אוכל להגיד לך מה העומק של זה. בינתיים אני לא יודע, נראה מה שכתוב. רבותיי, אור החיים הקדוש בפרשת בחוקותי, יש לו כמה פירושים על המילה. אם בחוקותי תלכו, כמה פירושים יש לו? 42 פירושים. בפירוש היוטט שלו, הוא אומר, אם בחוקותיי תלכו, או דרך יצא על דרך חומרם, שאמר הקדוש ברוך הוא לירובעם בן נבט, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. ואמרו המקובלים, כי טיול זה הוא דרגת השעשוע שאין למעלה עמנו. אשרי אנוש יזכה לזה. ויאמר אדם, במה יזכה אילוד אישה לדרגה זאת? איך תגיע לטייל עם הקדוש ברוך הוא בגן עדן? מתי? לזה בא המאמר ואומר לך, אם בחוקותיי תלכו, באמצעות עסק התורה, אם תעסוק בתורה ותעמיק בה, תזכה ללכת עם הקדוש ברוך הוא לטיול. תלכו, אומר הרב. זה תזכה. מתי תזכה? אם תעמול בתורה. אומר התורה, אני מבטיח לנו הקדוש ברוך הוא שנטייל איתו בגן עדן.
ולא תפחד ממני, ולא תהיו מזדעזים. יכול לא תראו, אולי לא תפחדו ממני. אומרת התורה, בייתם לכם לאלוקים. מה זה בייתם לכם לאלוקים? גם במצב של טיול אני לא חבר שלכם. אתם מטיילים בגן עדן והולכים יד ביד עם כל זה. אוי ואבוי יהיה למישהו שלא מפחד. למה בא? מטיילים בגן עדן. אומר הקדוש ברוך הוא, אני התהלכתי בתוככם, אבל יש לשלב נוסף. מה השלב הנוסף? בייתם לכם. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בואו נלמד יסוד נפלאות. נדב ואביהו הגיעו לשלמות מקסימלית. שלמות. שלמות מקסימלית, כמו שחז"ל אומרים. אמר הקדוש ברוך הוא, בקרובה יקדש, אין לך מעלה גדולה יותר של קדושה. בקרובה יקדש, תראה איזה מעלה הגיעו נדב. עם כל זה, המעמד הזה של בקרובה יקדש, המעמד הזה יש לו איזושהי... איזשהו דבר שמחייב אותנו לברר מה קרה כאן. רבותינו מלמדים אותנו דבר נפלא. ישנם שני חלקים בעבודת השם. יש חלק אחד שנקרא עבודת השם מאהבה, ויש חלק שנקרא עבודת השם מיראה. רבותיי, אנחנו חייבים לשלב את שניהם ביחד. למה חייבים לשלב את שניהם ביחד? כי חז"ל אומרים לנו שעבודת השם מאהבה חייבת להיות משולבת ביחד עם עבודת השם יראה. למה? מגלים לנו חז"ל שאם אדם עובד רק בדבר אחד, זה יכול להביא להרבה תקלות. איפה הרבה תקלות? אומר הירושלמי, דע לך, עבוד מאהבה ועבוד מיראה. למה צריך את שניהם ביחד? עבוד מאהבה, אומרים חז"ל, אתה צריך לשלב את שניהם ביחד, כי אהבה זה הדרגה הכי גבוהה. אבל מצד שני, אדם שעובד מאהבה, למה הוא יכול להגיע? יכול להגיע למצב שהוא מזלזל. הוא אוהב, הוא מתחיל לזלזל. לכן צריכים לעבוד גם מתוך עירה, אומר הירושלמי, שאין הירה מבעת. אדם שמרגיש שהוא ירה, הוא לא נותן ביתה, כך אומר הירושלמי. פירוש הדבר שצריך אדם לשלב את שני הדברים האלה ביחד, גם אהבה וגם עירה, שני הדברים האלה ביחד. פירושם של דברים, כשאני אקריא לכם את הירושלמי, אומר הירושלמי, כתוב בפסוק, ירא ואין הירא מבעת, צריך את השלמות גם של אהבה וגם של עירה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. אברהם אבינו הגיע לדרגה שנקראת אברהם אוהבי. השיא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אף על פי שהוא הגיע לדרגה של אברהם אוהבי, מה נאמר עליו? אחרי עקדת יצחק בעשירים, ניסיון העשירים, מה אומר לה הקדוש ברוך הוא? אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה. למה, מה היה עד עכשיו? עד עכשיו אברהם אבינו הוכיח שיש לו שלמות מקסימלית בעבודת השם מאהבה. אומר הירושלמי, אני מקריא ירושלמי ברכות, עשה מאהבה ועשה מאירה, עשה מאהבה שאם באת לשנוא, דע כי אתה אוהב ואין אוהב שונא. עשה מאירה שאם באת לבעת, דע שאתה ירא ואין ירא מבעת. וחייב אדם להחזיק את שתי המידות האלה, אהבה ויחד עם יראה. ודאי שהעבודה מהירה היא עבודה קלה מאוד. הרמב״ם כותב שזה הנהגה של פשוטי העם. לפחד. העבודה צריכה להתחיל מאהבה. אחרי שיש לך אהבה, לאהבה ולהירה את שמך. קודם כל צריך להיות עבודה מאהבה ואחרי זה מהירה. אחרי שהקדוש ברוך הוא בחן את אברהם אבינו בתשע ניסיונות, שתשע ניסיונות היה ביטוי לאהבה, אחרי זה הוא מנסה אותו בניסיון אחרון שיראה שלא רק אברהם אוהבי, הוא חייב לנסות אותו בניסיון נוסף שמה? שמבטא עד כמה הוא ירא מהקדוש ברוך הוא. אם ככה צריך לחשב את שניהם, גם את זה וגם את זה. רבותיי, לא שאנחנו הולכים עכשיו לנתח את נדב ואביהו, אין לנו מושג, אין לנו השגות מי לאנשים האלה, אבל דבר אחד אנחנו יודעים. חז"ל מגלים לנו שהקדוש ברוך הוא נתן כרטיסי כניסה למעמד הר סיני ל-74 אנשים. מי הם היו? ואל משה אמר, עלה אליי, אתה והרון, נדב ואביהו ו-70 מזקני ישראל. אומרים חז"ל, כתוב בפסוק, שבשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה על הר סיני, משה והרון חיסו את הפנים שלהם. נדב ואביהו ו-70 מזקנים, מה הם עשו? ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. מה זה ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו? מה אתם חושבים? אמנם אני לא שאני חולק, יש ברבותינו הראשונים שאומרים את זה, אכלו, אכלו.
יש גם רשי כזה אפילו בפרשת בעלותך. יש כזה, אכלו ממש. מה? שמה? מהשמחה של המצווה. מהשמחה מהמצווה שרצחו לראות את הקדוש ברוך הוא אכלו. משה ואהרון לא אכלו, כי הם לא ראו. כתוב כי הם לא ראו. ויחסו את האלוקים, מי שראה, אכל ושתה. הם ראו ואכלו ושתו, כך תסתכל ברמב"ן שם. ועוד מפרשים, גשי רשי כותב פרשת בעלותך ככה. ומה? מאמן? ברמב"ן משמע שהם אכלו קורבנות, ככה משמע מהרמב"ן. רבותיי, בואו נלמד גמרא. גמרא במסכת ברכות דף י"ז. מרגלה בפומי דרב, לא כהעולם הזה העולם הבא. העולם הבא אין בו לא אכילה ולא שתייה ולא פריה ורבייה ולא מסע ומתן ולא קנאה ולא שנאה ולא תחרות. אז מה יש בעולם הבא? צדיקים יושבים ואת חותם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מאיפה יודעים שככה זה בעולם הבא? שנאמר! איזה פסוק היית מצפה שיביאו פה? מה? הגמרא לא מצא פסוק אחר להגיד לנו שעולם הבא אין בו לא אכילה ולא שתייה ולא מסע ומתן ולא פריה וריבייה ולא קנאה. מה הפסוק? שנאמר ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. מה, אמרת שעולם הבא אין בו לא אכילה ולא שתייה, אז מה תמיד את הפסוק הזה ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו? אומר רשי, מה זה ויאכלו וישתו? אומר רשי, שסבעו מזיו השכינה כאילו אכלו ושתו. יש מושג לאכול גם גמרא, יש מושג, לכו לחמו בלחמי ושתו ביין מסכתי, נכון? ותורתי בתוך מאי. מה זאת אומרת תורתי בתוך מאי? יש בן אדם יכול ללמוד כל היום לא לאכול כלום, הוא שבע ממה? מדפי גמרא, לא צריך לשתות כלום, לומד ולומד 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 ואוכל ושותה וזהו, אין לו שום דבר. מה זה? לא צריך לאכול. אוכלים גמרא, שותים גמרא, בשמיים מה אוכלים? ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. מה אכלו? אומר רשי, סבעו מזיו השכינה כאילו אכלו ושתו. זו המעלה שלכם. רבותיי, אם ככה נוכל לומר דבר נפלא. העבודה במשכן התחילה בטרגדיה. נדב ואביהו השתמשו במידה אחת בלי מידה שנייה. מה המידה שהם השתמשו? רק אהבה. אף על פי שהיו יודעים שימותו, לא נמנעו מלקרוא בלחיבת הקודש. אוהבים את הקודש ברוך הוא. אומר הקודש ברוך הוא, אני מכיר אותם. לך הרד בעם, תתחיע בהם. שמה? אני מכיר אותם. אתה יודע מה הם יעשו? ירוצו כשאני בא. תתחיע, שים דרות. אני מכיר אותם. נדב ואביהו, ואהבתם את הקודש ברוך הוא בלי שימוש ביראה, תראה מה קרה. בא הקודש ברוך הוא ומזהיר את אהרון הכהן. ואל יבוא בכל עת אל הקודש. מתי הוא יכול לבוא בכל עת אל הקודש? מתי? מתי הוא יכול לבוא? ביום כיפור. יום כיפור. אומר רשי, לא יבוא, כי אם בענן הקטורת, אומר רשי, מראה במסכת יומא דף נ"ג, ביום הכיפורים. להיכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים. אף על פי שיש חולקים על זה, ואומרים שהכהן הגדול יכול להיכנס גם לא ביום הכיפורים, עם ההכנות המוקדמות. רבותיי, אומר הספר, היום כל כך יפה. הגמרא במסכת יומא, נקרא את הגמרא בפנים. אומרת הגמרא, דע לך, שבכל יום ויום כהנים עולים במזרחו של כבש. הכהנים היו עולים מצד מזרח של כבש. זה אמר מר, כל פניות שאתה פונה לא יהיו אלא דרך ימין למזרח. והיום, יום הכיפורים, עולה כהן גדול באמצע ויורד באמצע. מה איתה מה? מה הסיבה? אומרת הגמרא, משום כבודו דה כהן גדול, משום כבודו שכהן גדול, הוא יכול ביום הכיפורים מאמצע הכבש ולרדת באמצע. אומר רשי, משום כבודו להראות חשיבות שהוא כבן בית. הוא בן בית! אחד שמסלול, מי קופץ בבית שלו מאמצע הדרך? מי קופץ? אחד שהוא בבן בית. אם תראה אורח שבא, יש מדרגות מהקומה העליונה לרדת ללובי של הבית, והוא קופץ שש מדרגות קדימה בקפיצה, תגיד, מה קורה? מה זה, זה הבית שלך פה? מה אתה קופץ? שש מדרגות, מה אתה קופץ? מה התשובה? כהן גדול ביום הכיפורים עולה באמצע ויורד באמצע, לא את המסלול הרגיל. למה?
אומרת הגמרא, משום קבוידי דכהן גדול, מה הכבוד? אני בעל הבית פה. פירוש הדבר שביום הכיפורים השיא של קרבת אלוקים נמצא ביום הכיפורים שהכהן גדול כבעל הבית. אם הכהן גדול כבעל הבית, בא הקדוש ברוך הוא ומזהיר את משה רבינו. דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. דווקא ביום הכיפורים, ביום של הקרבה הכי גדולה, זה סכנה שהוא ירגיש מה? שהוא קרוב מדי לקדוש ברוך הוא. אם הוא קרוב מדי לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה יכול להיות? כשעבודת השם היא עבודה מתוך אהבה בלי עירה, אתה יודע מה קורה? זה מה שקרה לנדב ואביו. בקרבתם לפני השם, באהבתם את הקדוש ברוך הוא, עבדו אותו בלי עירה, רק באהבה, וזאת התוצאה. אם ככה בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן פשט נפלא ביותר. רבותינו מלמדים אותנו שבית המקדש הוא מקום של עירה. המשכן הוא מקום של עירה. למה? כיוון שבית המקדש נקרא בשם אריאל, על שם אריה, והפסוק אומר, ואריה אם ישאג, מי לא עירה? אנחנו אומרים בכל ציון תפילת 18, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, ושם נעבודך בעירה. בית המקדש צריך להיות העבודה בעירה, זה עבודה בבית המקדש. פירוש הדבר, שבט לוי, השבט של הכהנים, ניחן בעירה. זה המידה שלנו. איפה אנחנו יודעים? כי חז"ל אומרים, שבשעה שמשה רבינו שאל מי להשם אליי, ויאספו אליו כל בני לוי, אומר התרגום, מן דחלי דהשם, מה הוא שאל? מי להשם אליי? מי מפחד מהקדוש ברוך הוא? למי יש יראת שמיים? דיינו, מי ירא השם? כותב רש"י בתהילים, יאמרו נא ירא השם כי לעולם חסדו. מי זה? אומר רש"י, איפה בני לוי? שכתוב בהם, כתוב מי להשם אליי, ויעשו אליו כל בני לוי. נשים שלא השתתפו בחטא העגל, אומר עליהם שלמה בשיר השיר, מה אומר עליהם באשת חיל? מה הוא אומר? אישה יראת השם היא תתעלל. למה יראת השם היא תתעלל? הם לא עבדו בעגל. שבט לוי שלא התערפו, נקראים ירא שמיים. אם ככה בסייעתא דשמיא הכהנים נקראים משרתי השם. הגענו לסיום הרעיון, לרעיון נפלא ביותר של הספר עבודת ישראל של המגיד מקוז'ניץ. הוא אומר עבודת ישראל המגיד מקוז'ניץ, אבות פרק ג', נקרא אותו השבת בעזרת השם. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, הווה מתפלל, יש לו מה של מרחוב, שמה? שלמלא מוראה, איש את ראו חיים לאו. מה הפירוש הפסוק הפשוט? המשנה הפשוטה. מתפלל בשלומה של מלכות. תדע לך שכל מלכות שהיא שולטת, אנשים פחדים. נכון, פה, שם, לא חייב להיות, כולם מפחדים, כל אחד יש לו קשרים פה ושם, ומעגל פינות. קיבל היתר ל-40 מטר, יצא 400 מטר, אבל בסדר. כל הפער הוא 360 מטר, אבל הוא לא יצא קילומטר. זה קצת יותר, נכון, משהו גדול. נכון, הוא לא תמיד שומר על עצמו לא לנסוע בכתום. זה גמור, בכתום הוא נכנס. גם אם באדום, אבל לא אדום חזק. זה רק מהתחלה של האדום. אסור לנסוע? כן, בסדר, אבל יש לו קשרים. בפיקוד פה, באזור, יש לו קשרים. אלמלא רחמנא ליצלן, היה פה סדר, השם ירחם. אומר רב חנינא סגן הכהנים, הווה מתפלל בשלומו של מלכות. לא משנה, מלכות כזאת, מלכות כזאת. כזה, כזה, מה לא משנה. אבל תתפלל, למה? שלמלא מוראים, לא פחדים מהם. מי שדהו, חיים לאו. אלה הדברים של המשנה. הוא אומר, אבוי דת ישראל מקוז'ניץ, אני רוצה להגיד לכם מה חשוב. ונקרא את הדברים בפנים, בסייעת המשנה. ויש לומר, כי רב חנינא סגן הכהן נתאמן בדבריו עניין נשגב, כי תכלית העבודה של האיש הישראלי שיעבוד את השם באהבה עצומה, וריש פיי שלב את יאה. עד שמגודל האהבה והתענוג ידבק בהשם בדבקות עצומה, כמו שכתוב, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. אמנם, אם אדם עובד את השם רק באהבה, יש בכך סכנה, שמגודל התענוג הוא עלול לבוא לידי כלות הנפש, שתענוג נפשו את הגוף החומרי, שתעזוב נפשו את הגוף החומרי, ותדבק בקדוש ברוך הוא מקור החיים, כנר קטן שמדבק לאבוקה גדולה, שהנר נכבה. כאש של הנר מתחברת עם האש הגדולה של אבוקה ונגמרת. לכן צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם במידת אהבה וגם במידת העירה. שיתמלא עירה בפחד לעמוד לפני השם שהוא מלך רם וניסה,
ועל ידי זה תתמצם העירה את מידת האהבה ולא תצא נפשו. אמר רבי חנינא סגן הכהנים, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שממנה נמשכת העירה על האדם כעבד העומד בעירה ופחד לפני המלך. שלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו, איש זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר השם מלחמה, את רעהו זה האדם עובד את השם באהבה, חיים בלעו, שלמלא יש לו מידת העירה, אלא רק מידת אהבה. מחמת התענוג והדבקות, הייתה נפשו נפרדת מהגוף, חיים בלעו, חי, הוא נתמד לקדוש ברוך הוא ומסתלק מן העולם. על פי זה, אומר הספר עבודת ישראל, והתהלכתי בתוככם, אטייל עמכם בגן עדן כאחד מכם, ולא תהיו מזדעזעים ממני, והוא תענוג הנשמות בדבקות נפלאה, שעל ידי זה לא יהיו מזדעזעים ממני. אבל עד הרבה, מגודל רשפי יש תדבק הנפש בקדוש ברוך הוא. ועל ידי כך עוד תפרשי, נכון לא תראו ממני, אבל הטוב הזה, כלומר, כיוון שלא תראו ממני, תגיעו להתפשטות הגשמיות, ותהיו אפס ועין, כעניין שנאמר בנדב ואביהו, וקרבתם לפני השם וימותו, שגם הם קרבו את עצמם יותר מדי, ונשארה נשמתם כמקורם כנודע. תלמוד לומר, והייתי לכם לאלוקים, שתהיה עבודת העירה מצורף לבריות, מה? לצמצם האהבה ולהגביל אותה. מה הפירוש שלו? והייתי לכם לאלוקים, שאמשיך את מידת העירה משם אלוקים, שהוא מידת הדין, אשר ממנה נמשך את עירת שמיים, הדרך שכתוב באלוקים עשה, שירו מלפניו, כדי לצמצם בכך את מידת האהבה שלא תצא נפשה מגודל דבקות הקדוש. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו מכאן יסוד נפלא. נדב ואביהו הסתלקו מן העולם, למה? אומר לנו אור החיים הקדוש, בקרבתם לפני השם הם היו דבוקים במידת האהבה. בא הקדוש ברוך הוא ומזהיר את מי? את משה רבינו, אדון הנביאים, האדם הכי גדול. תדע לך, מטיילים בגן עדן, יכול לא תפחדו ממני, תלמוד לומר, והייתי לכם לאלוקים. גם למוישה רבינו, אדון הנביאים, לפני מעמד הר סיני, כיסה אותו ענן 6 ימים. בשביל מה? אומרת הגמרא, מה? להכניס לו פחד, כדי שידע שהתורה ניתנה באימה, בעירה, ברטט ובזיע. אבותיי, כולנו יודעים, מה שכתוב בצו המסתובות כעבירות ופרשות, שימי ההכנה לחג השבועות הם 49 ימים. יש לה חלוקה שנקראת לב טוב. עד ל"ג בעומר זה לב, מל"ג בעומר זה טוב. חלוקה. אבל כולנו יודעים שהחלוקה הזאת מחולקת למ"ח בענייני תורה. כשהיום האחרון הוא מסכם את הכל ביחד. אחד מקנייני התורה מהו? באימה. מפחד. מפחד זה קניין תורה. פחד מהווה קניין עצום ליראת שמיים. ליראת שמיים זה אוצר של תורה. נמצאים בימי ההכנה. לקראת חג השבועות, כולנו קוראים את הפרשה הזאת אחרי מות בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. אומר לנו אור החיים הקדוש, קרבתם זו מידת אהבה. אהבה זה דבר נפלא, זה צריך לבוא לפני העירה. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו לעבוד אותך באהבה ובעירה את שמך. יהי רצון מבני אבינו שבשמיים, שנזכה בעזרת השם לעבוד את השם באהבה ובעירה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.